חיים לחיים. צייט פון קינדס שלוחים, די טייגלס מן קפינס פון קינדס שלוחים איז בחסיד אין דייס מנהל המול, הדוס הזמן פון אמפון נהירים. אז הוא חסד את הגזמן, ואמרם למנהל המול בזן, עד תקופה פון קינדס שלוחים איזה הגבלדיגה שמחה, השמחה באמרבן, השמחה בהדס החסידן, הסמפרסטיידה די גבוה, הסעזוך פן החסנה, זה התקופה פן שמחה. לפעמים זה חיצטה, ימי כינס השלוחים, נעזך הלבה די גטג, ויחסידן קומו זה קצזם, יש כנף כמיני בוספר איפן דוסיז. צי דוסיז, אין הנפן בי דוסיז, שונם כתיקונם, ואפילו דוס באיפן, עד בקשר איז, was ich sieht immer meine mit Namen, was ich sieht immer leben, ist nicht durch den normalen Zeneris, aber 13 Minuten, dass er da ist, 8 Uhr, dass er ist, 8 Uhr vom Schluchim, das gibt es nicht nur, die ist es rei wie Azeru. Und der Jemer Chazok, dass es gibt, ein Chizi Klolif, ein ganz Klol Yisroel, in der Weges der Schluchim, und der Matar, der Yechide von Bias HaMashiach. Wie finde ich jetzt ein schweres Mann? Die Tkufa achrein ist das Zman, was der Hergisch Klolli bei uns ist, mit Mewubel. Golus, Bavel, Bavel, Meloschen, Drubel. Keine weiß nicht, wo man geht, what's happening, Mako Rekan. Ähnlich ein Joim, Schein, Vechule, Merub, Meshosh, Havere, in der Linien, Habilbo. Meloschen, in dem Rebens Kapitel von Shana Zu, Toisi, Kesa, Eved. We're lost. Lost and confused. Mewubalim. Jeden Tag da noch eine Sache, was macht der Bilbo noch größer? Und man hört von Menschen, nicht von einer Nacht, nicht kurz von einer Nacht. Viele Menschen sagen, es fällt uns der Kehl, Echel, der Kehl von dem Reben. Es fällt der Kohl, das will Herren, die Wohren, die Ruhren, die Wohren, die Wohren, die Wohren, die Wohren, die Sinai. Noa, weil ich kann es schon um immer, what should we do, what should we not do, what's supposed to happen right now? Wo geht man, wohin geht man? באיזה דרך מליחין איסונו. ובסיכום דה זה הרגש של איסי כסאיבית פונקטי מיתן של כינס השלוחם. דרצי מינים אז כינס השלוחם היור איז נישן עם זלדן ואיפן כינס השלוחם נעל יור איז מגביר דר טיינר ודר שיילר ודר צביר ודר דר הר פון תא איסי כסאיבית החלור נשאצל. די קפיטל פנקט שכון אשרי סמימי דורך, גוואלדיג זיין דיבס, הום מה דרך, הום מה גנג, ודוס הגנג ועס התמימיסטי גגנג, הגנצה גנג, הילכם הפרס השם, דוס דם רמס קפיטל. וסוף אין הקפיטל איז, זה מאוד נזח, מאנת נוסף איסי כסאבס, הוא כתאיס עס איז. מבייס איש בוס עטון, מבייס בוהים גייט, מבוס דף נטון נקס. דוס נשתו השאל איזו נזו גיימא את המאסק, אז ניש גיימא את המאסק. נזו הום סושל דיסטינקס נש, שנזו קלייבא פרדר, ריש ממשל ופיין ריש ממשל, דוס זה חופטיק וסדין אהלו עניונן, פשוט שעזיבו ספקס. שלוחים זה נזל חבס בזה, סברניש נספול סנטואיסי כסה עבד. כי מצווי סך לא ישכחתי, דבס הוד בזיך קלור, זה הוד מקלור, הקמפס, וסמכן קוקן, מבייס, דניבות, וונס אגן, מצווי סכר לא ישכחתי, מיר הודם המצווה? המצווה פן רבן. מיר הודם דם רבן זה הירויס. דה רבן אונגזוג שלוחים אסדו, מנש ואין שליחס. נסטיימה עבדת השליחס, no more שליחס. שלוחים קומן דון זה וייסן, קומן צם קינוס. עודו זה קומן ברגל, עוד איזה קומים בעיניים, משכנף מיני ויזה מקום, זה וייסן, הסדוד, נור אין שליחס. איזה השליח, אבל זה לא השליח. והסדוד, השליחס היחיד, כמו קו ופני משיח, סתקנו בפל ממש. וסליצרנו, דה שליחס, אז נחנו שנשמאל גבורם במלואה. שנחנו שגוון לקבול הספונה בפל ממש ומשיח סתקנו. ומאלי, מי רב מציבוי? ואולי פרוטם רבינו של השליחס, איז אל דורך במודר נקודה. Wie kann sein ein Sofik? Ich kann ein Sofik. How do people have doubt? How do people get confused? Was ist da so viel Sachen? So da Aleph, Beis, Gimel, Dalet, Hei, Wav, Zayin, Ches, von Aleph bis Tav. Wer mir mit Wubel? Split personality. Pitzulischi Jut.
בלבול לשייך מסודו הסך, מסודו איך? זה דוס מנוחה. מנוחה, זה נורד אין כוונה. לסלי סרצוין אביך שבשמיים, מצוי שכר לא ישכחתי. מי ולן קיימול נשפה גסן מצווי שכר דמרם זהירו. דוס איז מיין אינציג עניין, ומפונטפאר איזה אפילו סטאיסטי כסהיבת. כן זיין הבלבול וייסנס זיין בקש עבדך. ואולי יש למר על דרך הרמז, בהחסיד יש הברגע נגד נזוג לרמז, כסה אז ראש הטבס, כי המלכוס שלך היא. שדוד המלכוס עם רמז, שדוד המלכוס משיח. מלוויסם ומז מלכוס עושה, זה לא יום להם תימך בקוביד. שדוד המלכוס יש על הקודש ברוך הוא דון דרבל, ודוס זה תכלס המלכוס עם משיח. חיכיסם לתוירוסי, חיכיסם למלכוסי, מדברם פר הרמז מלכוס, דברם פר דיסגלס משיח. ונאי צדו דרך דוסת לכסה, איב לכסה כי המלכה שלך היא, איב לכסה איז מתכוון הרס מצייסך, זה מתמים מדודך, זה מגנס, איזה תאיסים מבחוץ, has no effect on us. והיא פתחה לקפיטל, קפיטל קוף יתז, זה מרמס קפיטל, איזה אין יתל עם צווי תג, ורשת החלק פנקסן אשר סמי מדודך, ונצווית החלק, ואותו זה גרדי ימי כינס השלוחם, חפי חבוב, חפי חשן דידה נוצח, חבל לחדש ערב שבת כניסה שלכם, בשעון הזו. מו אהבתי תוירוסך, כל היום שיחסי. ימי סע המשיח, גולה מידד השלמה, איזנישת הזך, עצנת סבן די ידוע, פס מזמן לזמן, הובך הזה, איני מסייס, גולה משיח. צדה כניסה שלכם, ימי משיח, ימי בסורה. צדה, יבן תוג מהשיר גולה משיח. כל היום יסיחסי! שדה תוירסך אפם רבן דה שדה אהבתי. בוסו תוירסך אפם רבן דה רבן גול המשיח. שדה דמצויסך אפם רבן זה הירו אפם לקו בני משיח שכן הוליך לסי משיח. תוירסך אפם מצויסך. דם רבן תוירסך אפם אהבתי, חבליב דה שיחס עם גול המשיח, שתוך בל זין וגילי פעימי סי משיח ישקן עם המשיח יספיל ממל נהוב מסייט האמן ולן הרן נור גול המשיח פעם רבן. שד זין דה תוירך הדוס המשיח שתקנו. באמיר דאס קאל אייער מסיחס ווען גיימ רעד איך גאנצן טאג וואס מיט סיחס סיחס מיין איך בין איך בין איך לערן סיחס מיין א סיחה שלי וואס איך רעד דער האב סיחס זייט אלע קוטע סיחס זייט אין דראש זייט אין שפיגאמען זייט אין שטייער דער אלטער האב שטייער אין קוטע טייער אייער טייער צו נאכטער דער האב קוטע סיחס דאס האב סיחס סיחס קומט שאל תמיר חכמים שאַז דער רב גדער דיין גלימל יאר גוב שיך דער רב געזאג אפיל מוס סיך סחול שאַל שאַל מיר חכם צריך לימוד ביקש דער קוט סיך סיך סי וואס איך טוא גאנצן טאג ידר אין מסך בין היסק, אפיל כשאני סתם לסוחח, איך רד נות, כל היום, בוס מפיך עושה לי, בוס לדך, גול המשיח, משיח צדקנו, מלך המשיח, ימי סמשיח, ביס המשיח, גול המשיח, דברי משיח, המלך המשיח, משיח ודאי, אל תפבוד משיח, מי זאת רדן מוקד סונאל, והמנש ליק מגביס עינים, איז אלה זכן זאת פבוד מדם, ומי קוקן עדיין עם רב מסטייר, וקוקן ביסיכס, כפתעת ראשון המאחרינס, זה מה שגבור נשמע, זה דוד המסת נפשי של רבי, אני צריך לפני לא של מסת נפשי. רבי, את אונגל סוג בנשיא, זה זין תפריז, ליגמן המשוח את השכינה. כפון המסת נפש, זה גבור נפקוד הסיין. זה שגבור נזק לצל ידע עניין, משעת המש גדירך בדלס, בדולרים, בוס רד רבי, ידע זך גול המשיח. אל תיב גול המשיח, יש דוד כאין זך לצל מחוץ לתחום, מליקת מהעניין, זה פנות נאוס. אי, גול המשיח ואת אונזר עניין, is nicht dort der Teisi, ki mit der Sechel ist er auch dies, als Rebbe Schelfen von der Kines, wo sein hat die Sefes, Chizuk, wie Idut, in der einzige Schlichus. Nis Taima, nothing else left, nicht dort kein anderer Ingen, forget about it. Ebe sein busy wie Aschliach mit, mit zu das, fundraising, Shalom Bayis, local issues, global issues, as kezana, za bilbo zu sein hat Teisi. It's dort ein Fokus. Nicht Schäler sein alle Sachen. Alle Trotten in der Welt, der Schlichter sagt der Rebbe, der Sicherheit ist so in der Base, wie das wird, zu Kabbalas mit dem Schiff zu kennen. Ich habe schon gesagt, bei Avar, ich sage noch einmal jetzt, als bei Eifen Trotten, der Sicherheit ist so in der Base, der Rebbe mir geantwortet, auf der Zettel, und nicht in der Zwad, des Schabes, Kedisch, mit Warfen Kissel, und Asker, und Lazin, ich habe geschrieben mit dem Rebbe einen Brief, der Schem, der Schluchem, und der Rebbe gesagt, der Meiner auf der Brief ist, und der Sicherheit. Ich habe geschrieben, mein Brief, Trotten, ja, durch, aber kosher brache
בקשת ברכה יש כזאת. בקשת ברכה חייתה ביסה פעולה. פעולה? פעולה? זה שגוון בגן גול המשיח. זאת גרב יהיה, דאז בטרת. אל תדאר פברנגן. אל תבזוטוס את גול המשיח. אל שיילס, אל עניונמיס, חי סורם ובייס. כדור, שלושנו זה נקום את זמן, הרם דבר המלך. אבל אף כמו שלושנו זה נקים את השלושנו זה מרמס הברנגן, זה הרם, what should we do now? What's our job now? מה השליחות היחידה עכשיו? Alle wat me gewoest is aan mij, niet aan mij in is, door is een secretaire. Die gangen me niet. Hoe me kunnen de ganse dat we komen die mensen schrijven naar Jezus. Alle wat me gewoest is door, Tzava Sho! Tzava Sho! Ze is geworden aan Tzava Sho, maar dat is de Tzava Sho de ganse tijd. Kool aan jou, Missie Chossi, één zaak geblieben. De kalt neem ze hier te kennen. Hafogbo, hafogbo, mijn naam is zo, there is nothing else. Dat is de enige zaak. So the Hebrew shall say, a starke chizuk, und der Iker hat des Schliches, kinnis a Schluchem, shall be a success. Yet you are letting me was a good kinnis, or was it such a good kinnis? How, the rating, how was the kinnis this year? Und the Mifikim, and the professionals, and the programs, all this, sie gewinnen geknackt, das nicht gewinnen, als sie geknackt. Kinnis a Schluchem, a Tov, Shim, Pei, Aleph, Aya, Kishalom, Nechratz. There was no good kinnis. It was a total failure. Kinnis HaShluchim Tavshri Peyawa Design a success Sheenke Digmosei as a Peyawa in the Matorah for Kinnis HaShluchim. A Moesid was Kinnis hot a Matorah, hot a mission statement, a Eiskin in the mission statement, a Nishtach Chalotonah. So they themselves will Eiskin the Shluchas, and we will say, Zemit the Rebbe, and Tanzim the Mashiach, that Keinu, and the Shluchim will Zayn Bereish, and the Rebbe will say, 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 and the Rebbe will say,